כמובן שתי נקודות, שלוש נקודות חשובות באתרת נדרים. הדבר הראשון, כידוע שלכתחילה אנחנו מושיבים 10. סיבה שאנחנו מושיבים 10 ולא די בשלושה, זהו מחמת שאנחנו לא רק עושים אתרת נדרים, אלא עושים גם אתרת כללות. לכן אנחנו אומרים את הנוסח הארוך. כל מיני חרמות, נידויים, נזיפות, כללות, עלות, שמתות. אז כמה שאנחנו באים גם להתיר כללות ונידויים, אז בזה צריך סנהדרין קטנה. ואין לך אלא בעשרה, ולכן לכתחילה מושיבים 10 במקום שאפשר, במקום שאי אפשר, גם כן די בשלושה. מהעשרה יושבים, קיימלן ביורי דעה, בלכות נדרים, שבנושא הזה, כמה שזה רק התרת נדרים, דיינו באים להתיר את הנדרים, כולל הכללות והנידויים והחולה, אף על פי שקיימלן בחושד משפט, בסימן המדלת, שדיין לא יכול לדון אדם שקרוב אצלו, מכל מקום, פה באתרת נדרים, כמה שזה רק המנהג, אז ממילא אפשר להושיב מהעשרה גם אנשים שקרובי משפחה לאותם אלו שעומדים ומבקשים שיתירו להם את הנדר. לכן, בן יכול לשבת בשביל אביו, או אביו בשביל אבא, וכן כל כיוצא בזה, אין בזה עניין. כן, יש כאלו שמקפידים שהעשרה היושבים יהיו לא רק בגיל 13 ומעלה, אלא מעל גיל 13, כשידוע שהביאו בית סימנים, כיוון שזה התרת נדרים, אז אולי זה דאורייתא, אז לא סומכים על החזקה דרבה. הדבר הנוסף, יש בשו"ת הר צבי, גם במקרה קודש, לגאון רב צבי פסח פרנק, רבה של ירושלים, אמר שיש עניין מי שיכול לא לעשות על זה טורח ציבור, וכמובן שלא להתחמק מלשב בתור 10 מאחד מהעשרה, אבל יש עניין שאלו שמתירים להם את הנדר, יהיו כבר שהתירו לאלו שיושבים. דהיינו שאני אעמוד מול 10 כן, ולא שאנשים שהם מהעשרה יושבים עדיין צריכים גם בעצמם כפרה על הנדרים ועל השבועות, אבל זה רק הידור מצווה, כמובן זה לא הכרח וזה לא לעיכובה, אם זה אפשרי, זה אפשרי. הדבר השלישי זה שאנחנו באתרת נדרים, אף על פי שקיים עלן, שאדם לא יכול למנות שליח להפר את נדריו, אני לא יכול למנות מישהו להגיד לו לך תפר לי את הנדר שנדרתי. כבר שקיים עלן, מי לי לא ממסרן לשליח. אדם יכול למנות שליח על פעולות, על מעשים, לך תקדש, לך תגרש, לך תבנה מעקה, אבל אני לא יכול למנות שליח על דיבורים, מי לי לא ממסרן לשליח, ואני לא יכול למנות שליח שיפר לי נדר, כי זה רק מי לי. מכל מקום, קיים עלן ביורי דעה ברש מזיין, שאדם יכול להיות שליח להפר נדרי אשתו. לא רק שאדם, בעל, יכול להפר נדרי אשתו, אלא גם הוא יכול להיות שליח לבקש שיפירו לה את הנדר. אף על פי שמי לא ממסרן לשליח, אישה זה דבר שונה עם בעלה, כמו שכותב המהרש"ל, אשתו כגופו. וכמה שאשתו כגופו, אז מילא בעל יכול להיות שליח להפר נדרי אשתו, אז גם נשים שלא באות, אנחנו אומרים בנוסח שתתירו לנו ולנשותנו, כן? אבל להתיר לנו ולבננו זה אי אפשר. כי אני לא יכול להיות שליח אפילו בתור אבא להפר את הנדרים של הבן שלי, כמו שאמרנו, כי הכלל הוא מי ללא ממסרן לשליח. זה בנושא הזה של התרת נדרים. כמובן, לא יבואו אותם אלו ששואלים, אם אנחנו מתירים נדרים היום בלילה, אז מילא אדם שנדר לקופת בית הכנסת, קנה עלייה לתורה ונדר 1,000 שקלים, הגיע היום בלילה התרת נדרים, יתירו לו את הנדר, יתירו לו את הנדר, אז הוא כבר לא יצטרך יותר לשלם את 1,000 שקלים, כמו שביעית שמשמטת את הכספים. התשובה היא לא. למה? כי קיים עלן שנדרי מצווה, אין להם התרה. כל מה שאנחנו מתירים נדרים זה או חומרות שקיבלנו על עצמנו, שהם לא עיקר להלכה, או סתם אדם נדר על עצמו שלא לשתות, שלא לאכול, שלא לעשות, שלא לפעול, על זה הוא יכול לבקש התרה. אבל אדם לא יכול לבקש התרה על דברים שהם מצווה, כי ברגע שנדרת לקיים מצווה, זה רק מה שנקרא לתת לך לגיטימציה, לתת לך את הכוח לפעול לקיים את המצווה. אז מילא כל הנדרים של הכספים שאדם נודר נדרי צדקה, ממילא ודאי שהוא מחויב לקיים אותם ולמלות אותם ולשלם אותם, וזה התרת נדרים לא מועילה. לא. התרת נדרים זה דווקא אלו שעומדים מול 10. אז אם יש למשל בטלפון, והאלו שיושבים, 10 הדיינים שיושבים יודעים, שיש גם אחד בטלפון שמבקש שיפירו לו את הנדרים, אין הכינה מזה מועיל. אבל אני לא
אם יגידו, יגידו. בסדר? אם עושים ואומרים, זה בסדר גמור. אה? כן. הלאה, זה הנושא של התרת נדרים. נחורת? כן, ודאי. זה רק מנהג. כל התרת נדרים היום שאנחנו עושים זה רק מנהג. העיקר זה מה שאנחנו עושים, זה בעצם התרת כללות, נידויים, חרמות, כללות שכללנו את עצמנו, את אחרים. זה הדברים החמורים שאנחנו צריכים לכוון בהם בשעה שנדרנו או בשעה שכללנו. למה? כי מלאכים נבראים כשאדם מוציא דברים שליליים מהפה, והשם ישמור, כשמידת הדין מתוחה, יכולים לפגוע. אז לכן אנחנו באים ומתחרטים ומבקשים שיפירו לנו עליהם, שיתירו לנו עליהם מטרה גמורה. אבל סתם נדרים, מטרת נדרים, תופס שלושה בני אדם, הוא אפילו בא לפני חכם, פותח לו פתח ומתיר לו את הנדר, כל עוד שזה לא נדרי מצווה. זה לגבי התרת נדרים. לגבי תענית, מחר בעזרת השם, דעת מרן השולחן ערוך בסימן תקוף פ"א סעיף ב', נוהגים להתענות בערב ראש השנה, כמו שכתוב בטור בסימן תקוף פ"א, שליש עוונות נמחלים בערב ראש השנה, השליש הנוסף נמחל בראש השנה ובעשרת ימי תשובה, והשליש האחרון נמחל ביום הכיפורים. אז אנחנו רואים כמה מעלה וגדולה יש בערב ראש השנה, שהיא שקולה כיום הכיפורים וכראש השנה בעצמו, שנמחלים לו שליש עוונות. לכן נהגו להתענות שבשכר התענית שאדם בא בלב נשבר ונתקה ליום הדין, אז נמחלים לו שליש מהעוונות. לכן לדעת מרן השולחן ערוך זה תענית שבעצם חובה. רק אומר דעת מרן הרב אלישיב שהספרדים באמת לא צריכים לקבל על עצמם את התענית היום במנחה, כי לפי מרן צריך להתענות. רק מכל מקום אנחנו כן מקבלים את התענית במנחה היום, מחמת שלא כולם נהגו להתענות, מחמת התשישות וחוסר הכוח והעייפות וחוסר היכולת. אז מי שמכל מקום כן מתענה מחר יכול לקבל את התענית היום במנחה, או אם לא במנחה היום עד השקיעה, יאמר את הנוסח שמופיע בסידורים של קבלת תענית. אנחנו כמובן מוסיפים את מה שכותב מרן החידה בספרו מורה אצבע בסימן ג' עוד קוף קף זין, שאנחנו עושים תנאי, שאני מקבל על עצמי תענית למחר על תנאי שאם אומר מזמור לדוד, פרק תהילים מזמור לדוד, שאז אני יכול לפתוח את התענית. ואז ממילא גם אותם אלו שלא יודעים אם הם יצליחו להתענות יום שלם או לא, לדעת מרן השולחן ערוך צריך להתענות עד צאת הכוכבים, לדעת הרמ"א מתענים עד חצות היום. על כל פנים לספרדים שעד צאת הכוכבים ואדם לא יודע אם הוא יצליח, יאמר את התנאי הזה של החידה, שבאמירת מזמור לדוד או כל פרק תהילים אחר שהוא יאמר, בזה הוא מפסיק את התענית, ואז נמצא שלפחות הוא יתענה תענית שעות, שגם בזה יש סוף כל סוף מעלה. אבל לכתחילה ראוי לכל אחד, מי שרוצה, מי שיכול, מי שמסוגל, להתענות יום שלם. דבר גדול מאוד, אם הטור כותב שנמחלים לו שליש כמו יום הכיפורים, אנשים מתאמצים להגיע ליום הכיפורים, לובשים לבנים, כיפות לבנות, עליתות לבנות, נודרים צדקה, פדיון כפרות, שוחטים עופות, כל ההתאמצות הזאת, ומה? וערב ראש השנה, אתה מתענה סך הכל כמה שעות, מעלות השחר, רצת הכוכבים, נמחק לך שליש בדיוק כמו יום הכיפורים. למה? אדם שמסגף את עצמו, משבר את התאוות שלו, משבר את היצר שלו, בא לפני הקדוש ברוך הוא כשהוא נקפף ונשבר. אז הקדוש ברוך הוא רואה שאדם בא כפוף ליום הדין, אוטומטית כל המקטרגים משתתקים, נמחלים לו שליש מהעוונות. לכן ראוי שכל אדם יעשה את הדבר הזה. אדם שלא קיבל יכול לעשות תענית שעות, אבל זה לא עולה לו לתענית, אם כי לפי כמו שאמרנו לדעת מרן הרב אלישיב, וככה פשטות בדעת מרן השולחן ערוך, גם אדם שלא קיבל שיתענה, כי לפי מרן אתה צריך להתענות. עולה לו לתענית אם חלים לו שליש מהעוונות, אז גם מי ששכח לקבל יוכל להתענות. טוב, על כל פנים זה בנושא הזה של התענית ביום מחר בעזרת השם. בנושא של התפילות, תפילות אנחנו כמובן מתחילים עם הפיוט אחות קטנה. לכתחילה כדאי בכל בתי הכנסת בארץ ובעולם, די בכל אתר ואתר, שאת כל הפיוט הזה של אחות קטנה, כשבסוף כל בית ובית אנחנו אומרים תכלה שנה וכללותיה, שהפסוק הזה או הבית הזה יאמר קודם השקיעה. כי אנחנו לא רוצים להיכנס לשנת תשפ"ב ולומר תכלה שנה וכללותיה, עוד לא התחילה השנה כבר אתה מבקש שיתקלו הכללות, אתה מבקש על התכלה שנה של תשפ"א הנוכחית. אז מנה צריך לומר לפני השקיעה תכלה שנה וכללותיה, ובשקיעה אומרים את הבית האחרון חזקו וגילו כשוט גבר,
לצור אכילו בריתו שמה, ואז מבקשים תחל שנה וברכותיה של שנת תשפ"ב. נאמר בקצרה, חזקו וגילו קישות גבר, לצור אכילו בריתו שמר. איזה ברית הקדוש ברוך הוא שמר שאנחנו מבקשים? מה זה חזקו וגילו? מה זה לצור אכילו? פירוש המילים. יש דבר יפה שנאמר בשם הגאון הגדול רבי משה שפירא זכר צדיק לברכה, הוא מעריך בדבר על פי שיטת הגאון מווילנה. הגמרא אומרת במגילה בדף למד א' עמוד ב', עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קורין פרשת כללות קודם ראש השנה ופרשת כללות שבתורת כהנים קודם עצרת. עזרא תיקן להם לישראל, דהיינו שהייתה תקנה מיוחדת להוציא ספר תורה לקרוא פרשת הכללות, פרשת כי תבוא שקראנו שבת הקודמת לפני ראש השנה. אומר רש"י הקדוש בשם המדרש, אתם ניצבים היום כולכם, למה אתם ניצבים? אחרי ששמעו את צדיקי הכללות בפרשת כי תבוא, הוריקו פניהם, השתנה, התעוותו להם הפנים מרוב הפחד של הכללות הנוראות שכתובות. בא הקדוש ברוך הוא ובא משה רבנו ופייסם, אמר להם, למרות שהקדוש ברוך הוא כביכול מביא לפעמים כללה, מביא מכות, מביא איסורים, אבל זה כדי לייצב ולהעמיד אתכם בדין. גם האיסורים יש בהם טובה ורפואה. מה הרפואה בזה? שהקדוש ברוך הוא אחרי זה מעמיד אותך בדין, אומר די, קיבלת מספיק איסורים, עכשיו אפשר להחתים אותך לחיים טובים ולשלום, לשנה טובה ומבורכת. אז גם האיסורים, גם הכללות הם כדי לייצב את עם ישראל בדין. לכן תיקן עזרה שיהיו קוראים פרשת כללות קודם ראש השנה. מה העניין בפרשת הכללות קודם ראש השנה? וכי זה בא לעורר אותנו שנשוב בתשובה, או שיש תקנה מיוחדת בפרשת הכללות? אומרת הגמרא בתענית, סוף מסכת תענית פרק ד' משנה ח', ציין אורנה בנו ציון במלך שלמה בעטרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. יום חתונתו, אומר רש"י, אומרת הגמרא, יום חתונתו זהו יום הכיפורים. אומר רש"י במקום, למה יום הכיפורים? שבו ניתנו לוחות שניים לעם ישראל. עם ישראל קיבל את התורה בפעם השנייה בזמן יום הכיפורים. בפעם הראשונה זה היה זין בסיוון, אבל אז הלוחות הראשונים נשתברו מחמת חטא העגל, עד שעלה שוב פעם משה רבנו למרום 40 יום של עד ימים של ראש השנה ויום הכיפורים, הוריד לנו בחזרה את הלוחות השניים. ויאמר השם למשה, סלחתי כדבריך, ולכן ניתלה לנו שוב פעם הזדמנות נוספת לקבלת התורה. זה ציין אורנה ביום חתונתו, זהו יום הכיפורים. זאת אומרת שמראש השנה עד יום הכיפורים זה זמן מתן תורה. אנחנו אומרים במוסף, נאמר במוסף בחג בראש השנה, אתה נגלית בענן כבודיך, עלם קודשך לדבר עם האם מן השמיים, משמעתם קוליך, כן? ונתת להם תורה בערפילי תואר, בכל וברקים עליהם הופעת, ללמד לעמך ישראל תורה ומצוות. איך הופעת? אומר הכתוב, ובכל שופר עליהם הופעת. כל השופר שאנחנו משמיעים בראש השנה, זהו כל השופר ששמענו בזמן קבלת התורה, כשניצבנו ליד הר סיני, וביום הכיפורים ניתנה לנו התורה. בימים הללו של ראש השנה אתם ניצבים היום, כל היום בתורה, אומר הזוהר הקדוש, זה ראש השנה, קדוש ברוך הוא השמיע לנו קול שופר. זהו הקול השופר שאנחנו משמיעים בראש השנה, הכנה לקראת קבלת התורה. ממילא אומרת הגמרא, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים את צדיקי הכללות בפרשת כי תבוא קודם ראש השנה. למה? כתוב בתורה בסוף עליית שישי בפרשת כי תבוא, אחרי הצדיקי כללות, אלו דברי הברית. קדוש ברוך הוא בא וקורט איתנו ברית קודם ראש השנה, נותן לנו את התקנון אם אנחנו רוצים לקבל שפע הברכות שנכתבו ונאמרו בתורה. אנחנו צריכים להיות מוכנים ומסוגלים לדעת, יש קריטת ברית עם הקדוש ברוך הוא. אם נבוא נקיים לקדוש ברוך הוא בראש השנה ויום הכיפורים, מוכנים לקבלת התורה, מוכנים לקבל את עסק התורה, את לימוד התורה, להגות בתורה, לאהוב את התורה, שיתקיים בנו באהבתה ישגה תמיד, אז בעזרת השם אנחנו מקבלים ורדפוך כל הברכות האלה וישיגוך. אבל קריטת ברית היא קריטת ברית מחייבת. אם אנחנו רוצים להתקיים בעולם הזה, אז אנחנו צריכים לבוא מוכנים לקבלת התורה ביום הכיפורים ובראש השנה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, עזרא תיקן להם לישראל, דעו לכם, אם אנחנו לא נקיים את דברי הברית,
אם לא נרצה לקבל את התורה כמו שצריך בראש השנה וביום הכיפורים, אז יש לנו בר מינן את אותם צדיקי קללות שנאמרו בפרשת כי תבוא. נמצא שאנחנו קורטים עם הקדוש ברוך הוא ברית לפני ראש השנה, או לחיות או לחדול. אם אנחנו רוצים חיים טובים, אז אנחנו מקיימים את דברי הברית בראש השנה וביום הכיפורים לבוא מוכנים לקבל תורה. לוחות השניות, קבלת התורה בפעם השנייה הייתה ביום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים הראשונים. אומר הגאון מבין, שתי קריטות ברית היה ביום הכיפורים בזמן קבלת התורה בפעם השנייה. הברית הראשונה, קדוש ברוך הוא קראת איתנו את אותה ברית שהייתה בפעם הראשונה, רק פשוט נשתברו הלוחות מחטא העגל. זה הברית הראשונה. בברית השנייה התווספה עוד ברית בזמן קבלת התורה של יום הכיפורים. מה? קיבלנו ביחד עם הלוחות תורה שבעל פה. אם לא היינו חוטאים חטא העגל, היינו מקבלים רק תורה שבכתב, ודי ויותר. מחמת חטא העגל הקדוש ברוך הוא הוסיף, הרבה להם תורה ומצוות לזכות אותנו, קיבלנו גם קריטת ברית נוספת של קבלת התורה שבעל פה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, פסול לך שני לוחות אבנים. איזה לוחות משה רבנו פסל? אומרים המפרשים, כתוב בתורה, כותבם על לוח ליבך והכתבם על ליבם. איזה כותבם על לוח ליבך? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, פסול לך לוחות. איזה לוחות? את הלב של עם ישראל. לך לעם ישראל, תדבר איתם קודם ראש השנה, קודם יום הכיפורים, שיבואו בלב נקי, שיתוודו על חטאיהם, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. אני רוצה שהלב של עם ישראל יהיה כמו דב חלק, דב שמתחילים שנה חדשה, דב חלק, ואז מי שיבוא עם לב נקי, עם לוח נקי, אני אכתוב על לוח ליבו את התורה שבעל פה. הוא יקבל את שכר התורה שבעל פה. הוא יקבל את כל הברכות הכתובות בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה. זה ויפסול לך, פסול לך, שני לוחות אבנים. כשאנחנו באים ועומדים ביום דין, ספרי חיים ומתים לפניך נפתחים, מגיעים ליום הכיפורים, רוצים להזדקות בדין, רוצים חיים טובים, רוצים את הברכות שכתובות בתורה, איך מגיעים, איך מתכוננים לזה, איך ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא ומבקשים ממנו, תן לי ברכות, תן לי פרנסה, תן לי בריאות, תן לי חיים, תן לי שלום. אם הלב שלך יבוא נקי, אם תבוא ותגיד לבורא עולם, הנה הלב שלי, קח אותו, תכתוב עליו לוחות ברית, תכתוב עליו תורה, תן לי תורה, אני רוצה תורה, רוצה ללמוד תורה, רוצה להגות בתורה, רוצה לעמול בתורה, רוצה ללמוד זמן בתורה. אדם יוסיף לעצמו עוד שעה בלימוד התורה, אדם יסגל לעצמו זמן לימוד תורה בנוסף. גם אדם שלא יכול ללמוד, יתחזק בתורה, יחזק אחרים בתורה, יתמוך באנשים שלומדים תורה. כל הדברים הללו, תהיה מחובר לתורה, תהיה כל החיים שלך, כל המהות שלך, הלב שלך יזעק, אני רוצה בורא עולם תורה. אז הקדוש ברוך הוא ביום ראש השנה, כותבנו בספר חיים טובים. איזה ספר? בספר הזה של כותבי מלוח ליבך, קדוש ברוך הוא יכתוב על הלב שלך תורה שבעל פה ותורה שבכתב, ממילא הורדפוך כל הברכות האלה והשיגוך. אנחנו ניצבים בערב ראש השנה, אומרים לקדוש ברוך הוא, אחות קטנה, תכלה שנה וכלילותיה. אין שנה שאין בה כללות. אנחנו אומרים לבורא עולם, קיבלנו כללות, כללות הרבה קיבלנו השנה. למה? לא קיימנו את דברי הברית שקראנו בפרשת כי תבוא. לא באנו מוכנים בשנה הקודמת, ביום ראש השנה וביום הכיפורים, לקבל תורה. לא באמת היה אכפת לנו לרצות תורה. רצינו כסף, רצינו כבוד, רצינו עולם הזה, רצינו גשמיות, רצינו תאוות חס ושלום. לא עמדנו במבחן. קראת איתנו ברית בראש השנה קודם לכן של שנת תשפ"א, לא עמדנו בהסכם. הבאת עלינו צח כללות שנאמרו בפרשת כי תבוא. הבאת מגפה, הבאת חולאים, הבאת מרין בישין, הבאת בורא עולם, הרוגי מירון, הבאת הרוגי מים, הבאת הרוגי גבעת זאב, הבאת אסונות, הבאת איסורים. למה? כי קראתנו ברית, יהיה צדיק חד כללות אם לא נרצה לקבל תורה. יהיה צדיק חד כללות אם הלב שלנו לא יהיה נקי לרצות תורה. בורא עולם, תכלה שנה וכללותיה, השנה שיש בה כללות תכלה. תיגמר את החלק של הצדיק חד כללות, בורא עולם, קיימת. זה דברי הברית, יהיה צדיק חד כללות אם לא נשמע בכל השם. מה נשאר עכשיו? החצי השני של הברית.
החצי השני של הברית, של הורדפוך כל הברכות האלה והשיגוך, אומרים לבורא עולם, עכשיו תחל שנה וברכותיה. עכשיו לא נשאר כבר מה לקיים באיסורים, נשאר רק החלק השני. גם אם לא עמדנו בהישגים, גם אם לא עמדנו בהסכמים, תן לנו גם את הברכות של הורדפוך כל הברכות האלה והשיגוך. זה מה שאנחנו אומרים בבית האחרון, חזקו וגילו. עם ישראל צריך להתחזק, לרון, לשמוח. למה? כי שוד של שנת תפשין פי א' גמר. הצדיק חד כללות, קיבלנו אותם די ויותר. מעתה לצור, לבורא עולמים, אוכילו, נייחל. למה? כי בריתו, הברית הזאת שכתובה בפרשת כי תבוא, שקראתנו עם בורא עולם ברית רק לפני שבועיים, בריתו שמר. את החצי הראשון הוא נתן בשנה הקודמת. עכשיו את החצי השני בורא עולם שומר לתת לנו בעזרת השם שנת תשפ"ב של שפע ברכה והצלחה לכולם בעזרת השם. מה כן אבל צריך לעשות? זה לא יעזור, אנחנו יכולים לבקש ולהתפלל. אם לא יהיה כותבי מלוח ליבך, אם לא נפתח דף חדש עם בורא עולם, נגיד לבורא עולם, אנחנו רוצים לקיים את דברי הברית, אנחנו באים לקבל תורה ממך, רוצים שנה שיהיה בה יותר תורה, שנה של יותר לימוד תורה, שנה של יותר עמל בתורה, שנה שיותר נחזיק בתורה, שנה של יותר שנתמוך בתורה, שנה שיותר אנחנו נתאמץ לבוא וללמוד עוד תורה. כל אדם מחויב להוסיף על עצמו עוד זמן ללימוד התורה, לא יעזור בדין. אם אדם רוצה להינצל מחבלי משיח, אומרת הגמרא בסוטה, מה יעשה? מה יעשה וינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה. אנחנו נמצאים בשלבים הסופיים, בעזרת השם גאולה עומדת להגיע. לפי כל הסימנים, כל גדולי הדור אומרים, יש סימנים לגאולה. איך ניצלים? איך ננצל מחבלי משיח? מהספינה הזאת שמתערפת לה בים, מקבלת סתירות ואיסורים מכל הכיוונים. יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. בראש כל הזמן, אומרת הגמרא בבבא בתרא, אנא חמר, אדם רוצה להיות ראש לכל הרפואות, ראש לכל האיסורים, חמר, יין, ינה של תורה, שנאמר שתו בין מסכתי. אם אדם מתנסך, ינסך את עצמו כמו מזבח, שיקבל תורה, שישפכו עליו תורה, לבוא לעוד שיעורי תורה, לחזק עוד מקומות שצריך לחזק בתורה, לתמוך בעוד אברכים, לתת עוד צדקה וכסף למקומות שמרבים תורה בעם ישראל. אדם שכל 24 שעות שלו יהיה קשור לתורה, גם כשאתה עובד, אבל אתה יודע, יש לי, אני מחזיק אברך, אני מחזיק כולל, אני מחזיק מקום. גם כשאתה בזמן שאתה עובד, מישהו אחר לומד במקומך, אז זה 50-50, או לפי האורח חיים הקדוש זה 100-100. אז בזמן הזה שאתה גם עובד, אתה יכול לתמוך תורה, ובזמן שאתה לא עובד, אתה בעצמך תלמד תורה, וכך בעזרת השם נזכה לקבל שפע של ברכה והצלחה לשנה החדשה, על ידי עסק ולימוד התורה. בנושא של התפילות של ראש השנה, אז כמובן אנחנו משנים את כל נוסח התפילה עד לאחר יום כיפור, אומרים גם את המלך הקדוש, גם את המלך המשפט בעשרת ימי תשובה, המלך הקדוש פה בחגים של ימים טובים. אדם ישים לב כשהוא מתפלל מתוך הסידור מילה במילה בכוונה, כדי שחז ושלום לא ידלג המלך הקדוש, יצטרך לחזור, או יהיה מסופק אם אמר המלך הקדוש, יצטרך לחזור. נקוטה היא כללה בידיך. שתי דברים חשובים, א' כל, כותב המשנה ברורה, גם אדם ששכח המלך הקדוש בתפילת ערבית של ליל ראש השנה צריך לחזור. אף על פי שהוא מביא בשער הציון בתשובה בסעיף קטן ד', הוא מביא איש פוסק שבא ואומר שאדם ששכח לומר המלך הקדוש בתפילת ערבית של ליל ראש השנה לא חוזר. למה? כמו שאדם שלא אמר יעלה ויבוא בתפילת ערבית של ראש חודש מעדין לא חוזר, כי אין מקדשים את הלילה, אין מקדשים את החודש בלילה. גם אדם שלא אמר המלך הקדוש בראש השנה, שזה זמן קידוש החודש, זה ראש חודש אלול, ראש חודש תשרה, אז ממילא כמעט שלא מקדשים את החודש בלילה, גם לא צריך לחזור על המלך הקדוש. השער הציון דוחה את אותה אחד שהביא את השיטה הזאת, ואומר לו, דין המלך הקדוש זה לא דין בהזכרת יעלה ויבוא, זה לא מדין ראש חודש, זה מדין תפילות יום טוב. לא אמרת המלך הקדוש, חיסרת ברכת יום טוב. אז כמה שלא התפללת תפילת יום טוב כדבעי, ממילא אתה צריך לחזור ולומר המלך הקדוש גם בליל ראש השנה. כמובן כותב המשנה ברורה סעיף קטן ד' בשם תשובת מים חיים, שאדם שמסופק אם אמר המלך הקדוש, אבל הוא זוכר שהוא אמר, ובכן תן כבוד לעמך, ובכן צדיקים יראו וישמחו, כל האוספות שאנחנו אומרים לפני לדור ודור המליכו לאל, ואחר מכן פתאום הוא הסתפק אם אמר המלך הקדוש,
כנראה סרחי נקית ואזיל, וכמה שהוא אמר ובכן ואת כל ההוספות, כנראה גם הוא חתם כמו שצריך המלך הקדוש ולא צריך לחזור. רק אם הוא לא זוכר, אם הוא אמר ובכן ובכן, היה מעופף, היה באומן, כן, טס מארץ ישראל לאומן למרות שהוא עדיין פה, הוא לא זוכר בכלל את כל ההוספות שהוא אמר, אז אכן הוא יצטרך לחזור ולומר המלך הקדוש חוזר לראש התפילה להשם שפתי תפתח. זה לגבי המלך הקדוש והמלך המשפט. הלאה, לגבי ליל ראש השנה, אנחנו בעזרת השם מתחילים בסימנה טובה, עושים כל מיני סימנים וכל מיני דברים כדי לעשות בסימנה טובה. אתן לכם סתם איזה טיפ, כל האנשים שיש להם ברוך השם ילדים, נכדים, נינים, כל אחד ואחד שיושב עם בני משפחתו ורוצה שהילדים שלו יגדלו על אדני התורה והעירה, רוצה שהבנים שלו ילמדו טוב בישיבה, רוצה שהנכדים שלו ילמדו, יהיו חזקים בלימוד התורה, אז נכון שכותב המשנה ברורה בסימן תפרש שנהגו שלא לאכול דברים חריפים ודברים חמוצים בראש השנה, כמה שסימנה מילתה, אז אנחנו משתדלים לאכול דברים מתוקים שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, ולכן אנחנו מטבילים את הפת שלוש פעמים בדבש או בסוכר. כאן הנדידן הספרדים, כמה שההטבלה במלח היא כדי המלח זה בעצם למתק את הדינים שנמצאים על הלחם, אז אנחנו לא מבטרים על ההטבלה במלח, מטבילים ג' פעמים במלח ואז מטבילים ג' פעמים בדבש. על כל פנים המנהג הוא שלא אוכלים דברים חריפים או דברים חמוצים. אומר המשנה ברורה, הנמילי, דברים חריפים או דברים חמוצים כשהם בטבעם חמוץ או חריף, פלפל חריף לא אוכלים, אני יודע מה, דברים חמוצים שהם בטבעם חמוצים זה לא אוכלים, אבל כל הדברים שמטבלים איתם והם נהפכים להיות חמוצים וחריפים, זה אין בעיה. אדם יכול לאכול סלט שיש בו טיבול חריף, או אדם יכול לאכול סלט שיש בו שהוא חמוץ, כי זה רק טיבול וזה לא בטבעו חמוץ. אבל על כל פנים דברים חריפים וחמוצים לא אוכלים. בסוגריים, יש כאלו שנהגו, מובא גם בכף החיים להלכה, לא לאכול ענבים בראש השנה, ככה מובא במעשה רב להגאון מבינה, כיוון ש... הסיבה שלא אוכלים ענבים בראש השנה זה מחמת שיש מדרש שסובר שמה שחטא האדם הראשון באכילת עץ הדעת בראש השנה זה היה שהוא אכל ענבים, כותב הכף החיים שדווקא ענבים שחורים, אבל ענבים לבנים אין שום בעיה ומותר לאכול אותם. על כל פנים, גם שלא אוכלים דברים חריפים או דברים חמוצים, מכל מקום כבר שסימנה מילתא ואדם מרבה לומר יהי רצון בלילה הזה שתתחדש, יקרתו, שיסתלקו, שיתאמו, כל הדברים האלה, אדם יכול להניח על השולחן גם פלפל חריף או להניח סחוג ודברים חריפים בטבעם ולומר יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שנהיה חריפים בתורה, שנהיה מפולפלים בתורה. דעו לכם שזה חינוכי לילדים, אתה מחדיר לילד תורה ויראת שמיים, אתם לא יודעים כמה זה חודר בפנים. ילד שרואה שאבא שלו גם את זה מבקש, לא רק פרנסה ושנה טובה ובריאות, מסתלקו הבנו, רוצים תורה, רוצים להיות חריפים בתורה. אז נכון, לא אוכלים, לא צריך לאכול כדי לומר את היי רצון, כי אמרנו לא אוכלים דברים חריפים, זה עושה חריפות בלב, לא חריפות בשכל. חריפות בשכל זה האמירה, זה הבקשה, זה הרצון להראות לקדוש ברוך הוא. אז זה מה שנקרא דבר חינוכי, כדאי שכל אחד יאמץ את זה, זה דבר חשוב ונפלא. על כל פנים בנושא הזה של הסימנים, רבו המנהגים ואי אפשר לפרטם ולמנות אותם, כל אחד יעשה כמנהג אבותיו, כל מנהג שתעשו זה בסדר, כל מנהג שתעשו זה בסדר. העיקר בנושא הזה של ברכת שהחיינו, אנחנו עונים בקידוש בליל ראש השנה ואומרים ברכת שהחיינו, כותב הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, השנה בברכת שהחיינו אנחנו מכוונים על משהו מיוחד. מה מכוונים? מצוות השמיטה. אדם יכוון בשעה שהוא מבאר ברכת שהחיינו בקידוש, שהוא גם מכוון לקיים את מצוות השמיטה שנכנסת ונמצאת בשנת תשפ"ב. כמובן, ברכת שהחיינו פותרת גם בגד חדש שהוא לבוש, מינים חדשים המונחים על השולחן גם יפתור אותם. ולכן, אם אדם רוצה להרבות בברכת שהחיינו, אז הוא לא יוכל לבאר ברכת שהחיינו כאשר הרימון מונח לפניו, או החבושים, או התמרים הצהובים, או הקלמנטינות למי שאוכל. אז לכן אחד משתי דברים, או לא להביא אותם לשולחן עד אחר הקידוש, או גם אם האישה הביאה לא לכעוס ביום הזה, לחסות או לסלק מעל השולחן, מברכים ברכת שהחיינו ומכוונים לצאת ידי חובת ברכת שהחיינו ביום טוב,
מצוות השמיטה, ולאחר הקידוש והמוציא מביאים את המינים החדשים. הרבה מינים חדשים אין לנו לברך עליהם שהחיינו, ברוך השם היום התעשייה הולכת וגודלת, כמעט כל הפירות מצויים כל השנה, מה שלא מצוי כשהוא חי מצוי כשהוא בקופסאות שימורים. גם רימונים, יש רימונים שהם עדיין משנה קודמת, אז אדם שישים לב כשהוא קונה רימון או שהוא יודע או שהוא יכול לברר שאכן הרימונים שהוא קנה מברך עליהם שהחיינו זה מסחורה חדשה שהתחדשה השנה. מי שלא רוצה להיכנס לספקות יברך על מין אחר, לא צריך לברך שחיינו על רימון, יברך על תמר צהוב, יברך על חבושים, חבושים זה כן עונתי, תמר צהוב זה כן עונתי, כל מיני דברים כאלה. קלמנטינה לברך עליה שחיינו, אני מסתפק ומפקפק מאוד, כיוון שכל רוב הקלמנטינות כרגע עדיין חמוצות ואין בזה שום הנאה ושום טעם, לכן לא כדאי לברך על זה שחיינו. אדם יכול לברך שחיינו אפילו על בגד חדש. היה מקרה פעם אחת שלא היה לנו לא מין חדש ולא כלום, לקחתי תלית, תלית חדשה, לא מברכים להתעטף בציצית בלילה, בסדר, אבל אפשר לברך ברכת שחיינו ולהתעטף כמו חתן, חתן ברך שחיינו על התלית ומתעטף בלילה, יש בזה הנעת בגד חדש, זה גם מי שרוצה יכול לעשות. כמובן בברכת שחיינו חייבים לפתור את כולם, כל מי שרוצה לצאת ידי חובה. לאחר מכן אנחנו מתחילים לאכול את הסימנים. יש כאלו שבאו וטענו לא לאכול קרטי, קרטי זה הבצל הירוק שרובנו קונים אותו בחסלת כדי שלא יהיה מצוי בו תולעים, אפשר לאכול קרטי למי שמבשל אותו. למה? הקרטי אחרי שבושל יצאה ממנו כל החריפות והמרירות. נכון שאין לו טעם, אבל גם אין לו כבר טעם חריף. לכן גם אלו שסתם מבשלים אותו עם מים, או אלו שעושים ממנו קציצות או פשטידה, לא יודע, כל אחד מה שמנהג אבותיו לעשות, אפשר לאכול את הקרטי ולומר תהי רצון בלי חשש. נכון שהקרטי הוא מין חריף, הוא בצל, אבל אלף כל החריפות בו לא מורגשת כמו בצל רגיל, ובית כמו שאמרנו לאחר שנתבשל ודאי שלא מרגישים בו שום חריפות וזה בסדר. לכתחילה עדיף שאחר הקידוש יעשה המוצי יאכל כזה יתפת, ולאחר מכן יתחיל את אמירת הסימנים. ולכן מתחילים עם אמירת הסימנים, אנחנו בדרך כלל מתחילים עם תמר כי זה מין שיבה וזה ברכתו העץ ומברכים העץ כי זה לא דבר שמתלפת עם הפת, ולאחר מכן אנחנו עוברים לירקות. הירקות זה לא דברים שמברכים עליהם אדמה, כיוון שזה דברים שנאכלים עם הפת. מי שכן רוצה לצאת ידי חובת כולם, כי יש כאלו שבאים ואומרים שאת הסימנים גם של הירקות, הקרטי, הקרא, הסילקה, צריך לברך אדמה. למה? מכל מה שאתה אומר לי שלא צריך לברך אדמה בתוך כדי הסעודה, זה דווקא דבר שאתה אוכל אותו בסעודה. אבל את כל הסימנים אנחנו אוכלים כי אנחנו רוצים לאכול בסעודה, או אוכלים כי אין ברירה? רובנו אוכלים כי אין ברירה. זה רק סימנה מילטה, אז מלא ודאי שזה לא חלק מהסעודה, אז למה לא לברך על זה אדמה? אז כמה שיש שיטות כאלה שסוברים כך, לכתחילה מי שיכול, ראוי והנכון לעשות, שאחרי שהוא סיים עם הבורא פרי העץ, ייקח חתיכת מלון, חתיכת בוטן, יברך על זה אדמה, יכוון לפתור את המיני אדמה, ואז יתחיל עם אמירת הסימנים של היהי רצון. לכתחילה אנחנו אומרים את היהי רצון לאחר שברכנו בורא פרי העץ, טעמנו, אומרים יהי רצון, חוזרים ואוכלים את שאר המין. מי שאומר את היהי רצון בין הברכה לאכילה, זה לא נחשב הפסק, יכול להמשיך עם המנהג שהוא נוהג בו. על כל פנים, אנחנו המנהג הנכון לעשות, כמו שכותבים האחרונים, ככה מובא גם במשנה ברורה בתף קוף כפי ג', כך מובא גם במשנה ברורה, נוטלים ידיים, אוכלים כזה יתפת, מתחילים את אמירת הסימנים, אומרים את הברכה שצריך לברך, תואמים אחר הברכה, אומרים שוב פעם את היהי רצון, ואז כל אחד ואחד מברך. כדאי שכל אחד ואחד יברך בכל רם ולא לכוון לצאת ידי חובת אחר, כיוון שיש עניין להרבות בברכות וגם להרבות בעניית המן בלילה הזה. מי שיש לו מנהג אחר, אמרתי אני לא מונע. אין עניין לאכול כמות, אוכלים טיפה רק בשביל הסימנה מילתא, ואחרי זה הולכים לסעוד סעודת יום טוב. טוב, הוא יכול לחכות לקידוש ואז לכוון גם על החליפה. הוא יכול לברך פעם, יכול לברך שהחיינו על החליפה החדשה, ואחרי זה בקידוש ברך עוד פעם שהחיינו על היום טוב. כל אחד יכול לעשות. זה ודאי שאין מניעה ללבוש בגדים חדשים ביום טוב, אפילו שזה ראש השנה, כמה שאנחנו באים ואומרים לכו אכלו משמנים ושיתו ממתקים כחדוות השם אמא וזכם אל תעצבו. אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו זכאים, ולכן אין עניין להימנע מלבישת בגדים חדשים. נכון
ספר מתי יהודה עייש, רבי יהודה עייש, מביא אותו אז דחמד היה אומר שלא ללבוש בגדים חדשים בראש השנה. כיוון שאתה נמצא ביום דין, איך אתה מברך שהחיינו על בגדים חדשים ונהנה ושמח? אבל מכל מקום כבר אז דחמד ועוד אחרונים דרכו לדברי המתי יהודה ואומרים שכיוון שאנחנו בטוחים שהשם יוציא אותנו זכאים בדין, אפשר לברך ברכת שהחיינו. הראיה הגדולה לזה, מרן השולחן ערוך כתב בסימן תפרש, שביום השני, כיוון שיש מחלוקת ראשונים בין הראש לשאר הראשונים, האם מברכים שהחיינו בקידוש, אז כדי לצאת מהספק, מה עושים? אומר מרן, לוקח פרי חדש או בגד חדש, ברך על זה שהחיינו. איך אתה לוקח בגד חדש? הנה אתה רואה שאפשר לחדש בגדים חדשים גם בראש השנה, ולכן אין את הבעיה. כמובן ביום השני שתי נקודות. נקודה ראשונה, גם שאנחנו מברכים שהחיינו ביום השני ביום טוב בקידוש ומכוונים לפתור מן חדש, אבל אומר הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, עיקר הברכת שהחיינו צריך לכוון אותה על היום טוב, והגב זה אנחנו גם פותרים מן חדש, ולכן לדעת מרן השולחן ערוך גם אדם שאין לו מן חדש לברך עליו, מכל מקום ודאי שהוא יכול לברך שהחיינו בברכת הקידוש. אנחנו קהל הספרדים נוהגים שלא מברכים שהחיינו בתקיעת שופר ביום השני, רק ביום הראשון מכוונים שהחיינו על התקיעת שופר ולא ביום השני. לגבי תקיעות השופר, תקיעות השופר זה סוגיה ארוכה, לא ניכנס פה לכל הפרטים, רק לדברים העיקריים שצריך לדעת גם אדם שלא תוקע. אז קודם כל לכתחילה, במקומות שאכן אפשר, דעת מרן הבית יוסף בסימן ח' בהלכות ציצית מביא בשם אבו דרעם שמוכיח את זה מהירושלמי, שברכת השופר, ברוך אתה השם לשמוע כל שופר, זוהי ברכת המצוות. וקיים עלן בירושלמי שכל כל ברכות המצוות לכתחילה צריכות להיאמר בעמידה. לומדים את זה בגזרה שווה מספירת העומר וספרתם לכם ממחורת השבת. כן, אז כמה שאנחנו עושים גזרה שווה, אל תקרא בקמה אלא בקומה, זה נאמר ספירת העומר, לכם גזרה שווה, כל מקום שנאמר לכם צריך לעמוד, לכן כתם בחצוצרות גם שם נאמר לכם. אז מלא לכתחילה גם תקיעת שופר, ברכה על תקיעת שופר צריכה להיאמר בעמידה. כמובן אם זה יוצר בלבול וסך הדעת ויוצר בלגן, אז שישבו, כי אנחנו בהתחלה תוקעים תקיעות דמיושב ולא תקיעות דמעומד. אבל כל פנים בבית כנסת מסודר וממושמע אפשר לעמוד בשעת הברכות, ואז אחרי זה יושבים, ואז התוקע מתחיל לתקוע את השלושים קולות הראשונים של תקיעות מיושב. אנחנו מברכים לשמוע כל שופר ולא לתקוע בשופר, כיוון שלהלכה הקיים עליה כמו רוב הראשונים, כמו שכותב תשובת הרמב״ם בפאר הדור, מוכיח את זה מהירושלמי דלא כשיטת רבנו תם, שעיקר המצווה בשופר זה לא התקיעה, זה השמיעה. נכון שיש גם מצווה בתקיעה, אבל עיקר המצווה שאנחנו מקיימים זה לשמוע כל שופר, לכן הברכה שאנחנו מברכים זה לשמוע כל שופר. הראיה לכך, מרן פסק בסימן תפקוף פי וו סעיף י' ב' בשם הרמב״ם, גמרא בראש השנה, הגוזל שופר ותקע בו יצא ידי חובה. למה אתה לא אומר זה מצווה הבאה בעבירה? הרי אדם שגזל לולב, נפסק בסימן תפרש ממתת, אדם שגזל לולב או אתרוג ויצא בו ונענע בו, יצא ידי חובה? לא יוצא ידי חובה. והבאתם את השאול ולא את, ואת הגזול, כן? אז לא יוצאים ידי חובה בגזול, לקחתם לכם ביום הראשון למיעוט הגזול. מצווה הבאה בעבירה, אומרת הגמרא. אז למה יוצאים ידי חובת שופר אדם שגזל שופר ותקע? אומר הרמב״ם, כי עיקר המצווה זה השמיעה, אז מלא בשמיעה אין עבירה, רק בשופר שגזלתי הוא העבירה, אבל לא, אמנם נעשית על ידו עבירה, אבל הקול של השופר שיוצא ממנו הוא לא קול גזול. ממילא כיוון שהוא לא קול גזול, אז מלא אדם יוצא בזה ידי חובה. אלא שמכל מקום כותב המשנה ברוך בשם מגן אברהם ועוד אחרונים שלא לברך על שופר גזול, כיוון שבוצע ברך ניאץ השם, אתה אין זה מברך אלא מנאץ, גזלת שופר ותקעת בו ידי חובה, עד כדי כך שכותב הפרי חדש מובא בשער הציון, אוי לא לאותו אחד שסנגורו, היינו השופר, נהפך להיות קטגורו, ולכן לא מברכים. מכל מקום, אף על פי שקיים עליהם בחושר משפט בסימן שין ממתת, ששואל שלא מדעת גזלן, ואדם לא יכול לקחת חפץ ללא רשות הבעלים, ואם הוא לוקח הרי הוא גזלה, אבל בחפץ של מצווה קיים עלה ניחא ללאיניש כיחידי להעביד מצווה בממונה, ולכן אדם שלקח שופר שלא מדעת חברו ותקע בו יצא ידי חובה. כל אחד ישתדל להאזין בקשב רב לתקיעות דמיושב ותקיעות דבעומד,
הדין האחרון הוא שוודאי אדם צריך להקפיד שלא להשיח ולא להפסיק בדיבור בין תקיעות דמיושב למעומד. כתיבה וחתימה לטובה לכולם, צקו לשנים רבות דימות וטובות, ימים על ימי מלך תוסיף למורנו ורבנו, שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותו לחיים טובים לאלתר, אמן כן יהי רצון.